שלום חברים, היום אני רוצה להציג לכם מקרר חדש של חברת אקופלואו מסדרת גליישר, מקרר שזכה השנה ב-CES, תערוכה גדולה של אלקטרוניקה עולמית, למקרר השנה, המקרר המתקדם היום בעולם. מה מיוחד במקרר הזה? קודם כל יש לנו כאן נפח אחסון של 38 ליטר, מחולק מקפיא ומקרר. אפשר גם להפוך את כל המקרר, את כל היחידה או למקפיא או למקרר, או לחלק אותה ולשלוט בטמפרטורה של כל יחידה בנפרד. יש לנו כאן משטח הפרדה, שהוא גם משמש כקרש חיתוך. המשטח מתחבר בצורה אוטומטית, ברגע שהכנסנו אותו, אז המקרר יודע שיש הפרדה ויודע לבד להפריד בין שתי התאים. שטח אחסון מאוד גדול, אפשר לשים כאן בקבוקים בעמידה, בקבוקים של 1.5 ליטר הגדולים, והבידוד מאוד עבה, כך שהקור נשמר לאורך זמן, גם כשלא מפעילים את המקרר. מה עוד יש לנו כאן? חידוש עולמי, יש לנו מכונת קרח. יש לנו כאן מגש עם גופי קירור. המקרר יכול לייצר לנו 18 קוביות קרח בזמן של 12 דקות. יש לנו צג דיגיטלי שמראה לנו כמה הטמפרטורה בעצם יש לנו בכל תא בנפרד, מה רמת הטעינה של המקרר. המקרר מגיע עם סוללה נשלפת. יש לנו כאן סוללה עם קיבולת של 300 וואט שעה, סוללה גדולה ועוצמתית. באמצעות הסוללה אפשר גם להטעין טלפונים ואפילו מחשבים ניידים. יש לנו יציאה של Type-C Power Delivery עם הספק של 100 וואט. אז ברגע שיש לנו סוללה פנימית נשלפת למקרר, אנחנו בעצם לא חייבים לחבר את המקרר באופן רציף לטעינה. המקרר יכול לקבל טעינה גם משק הקיר, גם משק הרכב וגם מפאנל סולארי כמובן. אבל באמצעות הסוללה הפנימית אנחנו מקבלים בין 8 ל-40 שעות הפעלה רציפה של המדחס ברגע שהסוללה מלאה. זה אומר ימים שלמים בשטח בלי צורך בטעינה. המדחס של המקרר לא עובד באופן רציף, המקרר מגיע לטמפרטורה רצויה ומפסיק, ואז בהתאם לטמפרטורה שקבענו, אנחנו מקבלים בין 8 ל-40 שעות עבודה רציפה של המדחס. החיבור של המקרר לטעינה, יש לנו כאן תקע שמתחבר או לשק המצת רכב, או לפאנל סולארי, או לשק הקיר, ואז בעצם המקרר יכול לקבל טעינה מכל מקור חשמל שהוא. בנוסף, יש לנו את הצג הדיגיטלי, בו אנחנו יכולים לשלוט בטמפרטורה של כל תא בנפרד, להכין קרח, לראות את מצב הטעינה, ויש לנו גם אפליקציה לטלפון, שמראה לנו בדיוק את אותו דבר, ואפשר לשלוט בו מרחוק. אפשר גם לחבר את המקרר לאינטרנט ולשלוט בו מכל מקום בעולם. ההפעלה היא מאוד פשוטה, אפשר להקטין, להגדיל טמפרטורות, אפשר לראות את מצב המקרר, כל טמפרטורה בנפרד, אפשר להכין קרח, ובעצם כך לשלוט במקרר מכל מקום שאנחנו נמצאים. פתרון אולטימטיבי לשטח, אחת הבעיות זה איך להביא קרח כל יום. פה אנחנו מייצרים אותו ב-12 דקות, מספיק קרח לכל המשפחה. יש לנו כאן מדחס של חברת פיליפס בתוך המקרר, מדחס מאוד מאוד איכותי, עם צריכת חשמל מאוד נמוכה, עם זמן עבודה מאוד מאוד ארוך בעזרת הסוללה, סוללת הליתיום שנמצאת בתוך המקרר, ולשטח זה פתרון שהוא פותר כמעט את כל בעיות הקירור. תודה רבה.